הבן זוג שלו באופן אחר. אדם שהיה בהר הבית הוא אדם שחווה דבר אחר, והוא אמור ללכת הביתה עם משהו אחר, ולכן זה בעצם טעינה של הבטריות. כמו שאנחנו מטעינים את הפלאפון, באים לפה, מטעינים את הבטריות, וצריך כמובן כל פעם להטעין אותה מחדש, אבל צריך לזכור שאדם שהיה פה הוא אדם אחר. הנקודה השנייה היא, אדם שרואה מה שהוא רואה, יש לו מילה אחת שהוא יכול לזעוק, מילה אחת שיש בה כל כך הרבה עומק. המילה הזאת היא איכה. איכה משמעותו לא איך, אלא איך יכול להיות דבר כזה. איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. איך יכול להיות כזה אבסורד? מקום שהיה נאמן הופך להיות זונה, בדיוק ההפך. איכה הייתה אלמנה, העיר רבת עם. איך יושבת בודדה איש העיר שהייתה מלאה אנשים. איכה יאיב השם באפו. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ישחית את המקדש? איכה יואם הזהב ישנה הקטם הטוב. איך יכול להיות שזהב תשתפך לאבני קודש בראש כל חוצות, אבנים זרוקות שם קודש זרוקות? התחושה של איך יכול להיות שיהודי מגיע למקום הקדוש ביותר והוא לא יכול לעמוד ולהתפלל ולשיר ולבנות את בית המקדש? המילה הזאת איכה צריכה לזעוק ולזעוק אצלנו בלושנו. 20 שניות אני מסיים. עם שני הנקודות האלה אני באמת רוצה לברך אתכם עוד פעם על זה שבאתם פה. כל אחת יכולה לקחת לעצמה ולהעביר, לקחת על עצמה להעביר את המסר הזה הלאה. נמצאים פה נשים, פעם הייתי אומר יש פה קבוצה מאופרה, יש פה נשים עכשיו מכל הארץ, מאשדוד, מאופרה, מעלה שומרון, מכל השומרון. כל אחת מאחת מכם עכשיו היא שגרירה. אני לא ראש ממשלה ולא שום דבר ולא שר חוץ, אולי אני בחוץ אז אני שר חוץ קצת. אני ממנה כל אחת מאחת מכם כשגרירה לקחת על עצמה גם מצד אחד לבוא מדי פעם, ומצד שני לדאוג שכל אחת מביאה לפה עוד אנשים ועוד אנשים. ובעזרת השם, אני אומר לכם, לפני 10 שנים הייתי במשרד הקליטה, רציתי להביא יהודים לעיר דוד. אמרו לי, מסוכן, מה השתגעת? היום חצי מיליון איש באים לשם. איך זה קרה? כי התרגלו לזה שיהודים הם חלק מהנוף הטבעי. בעזרת השם, בזכותכם יתרגלו, לא יהיה דבר מוזר שיהודים מסתובבים פה, זה יהיה חלק מהנוף הטבעי. ואנחנו צריכים רק לפתוח פתח כפתחו של מחט. הקדוש ברוך הוא יפתח לנו פתח כפתחו של אולם. איזה אולם? אולם הכניסה לבית המקדש. אמן.